היי, כאן קורל פרידן, הקול בקול, ארבעת המאמים, מאבחנת קול, מטפלת מוסמכת בקול ומאמנת אישית ועסקית בשיטת הקולצ'ינג. אני רוצה לדבר היום בקצרה על נושא שאנחנו נוטים להתעלם ממנו, וזה בעל העסק מאחורי העסק עצמו. אז אנחנו כמטפלים, מאמנים, מרצים וכולי, מקימים עסק, זורמים איתו, ובעצם אנחנו נתקלים באתגרים שהם רגשיים, שהם יכולים להיות חסמים והם יכולים להיות נקודות פוטנציאל. הצד העסקי הטכני זה דבר אחד. נכון שצריך לשלוט בפיננסים, בשיווק, בתמחור, בבידול, הכל נכון. אבל הרבה לפני כן, מה קורה עם הפחד מכישלון, הפחד מההצלחה, מה יגידו עליי, היחס שלי לכסף, דחיינות, וכל הדברים שאנחנו פשוט נתקלים בהם במהלך הדרך העסקית שלנו, אנחנו לא מספיק נותנים להם מענה. אז אני קוראת לזה חבילת התיק שאני סוחבת איתי, שהם מעכבים ונקודות פוטנציאל, ואני חושבת שזו נקודה מאוד חשובה להכניס לתוך חדר האמונים גם העסקי. אז אני מזמינה אתכם לחוות חלק מקורס שהולך להיפתח למאמנים, למרצים ולמטפלים, כדי קודם כל להעשיר את הידע העסקי שלהם, איך להקפיץ את העסק קדימה, וגם לשים דגש מאוד חשוב על איפה אני בתוך העסק, מה הדברים שמעכבים אותי ואיך אני יכול לטפל בהם. פרטים יופיעו ממש בהמשך. מאחלת לכל אחד ואחד מאיתנו לחגוג את האתגרים האלה, לצלוח אותם בענק. הכל אפשרי. ביי ביי.